שלום. לי קוראים מנקי, ואני פה בשביל לספר לכם מה הולך לקרות באירוע של מידברן. אני רוצה לספר לכם על עניין שנקרא מחנות נושא. מה זה מחנות נושא, ואיך בעצם העיר הזאת בתוך האירוע הזה של המידברן הולכת לקרות. מחנות נושא זה בעצם שכמה אנשים מתכנסים ביחד תחת נושא אחד. יכולים כולם כמובן, כמו שבדרך כלל אנשים עושים, זה לבנות קנטה, לבוא, לקחת, לשים צל, כמה חבר'ה ביחד, להתכנס וזהו, פשוט להיזרק שם. אנחנו רוצים לקחת את זה לשלב הבא. אנחנו רוצים שאתם תבואו ותתרמו משהו לעיר. מחנות נושא זה בעצם מה שאתם רוצים שיהיה בעיר. אם אתם רואים איזשהו חוסר בעיר, אין לכם מרק בבוקר, אין לכם מספיק מדיטציה, אין לכם מספיק מקומות שמציעים לכם ספות, אז תבואו ותציעו את זה לעיר בשמכם. הרעיון של המחנה נושא הוא בעצם התגבשות של כמה אנשים תחת נושא אחד, ואותו הם מציעים לעיר. מחנות הנושא בתוך המפרש של העיר הם מקבלים גם מיקום יותר טוב. אתה יותר קרוב למרכז, אתה יותר קרוב למקדש ולאפג'י. לדוגמה אני אתן של מחנה נושא. אתם רוצים להגיש מרק בבוקר. אז כל יום בבוקר אתם מגישים מרק. זה המחנה נושא שלכם. פשוט מאוד. אתם, יש לכם ילדים ואתם רוצים גן משחקים לילדים. אין בעיה, תבואו, תבנו גן משחקים לילדים. וזה מה שאתם מציעים לעיר. הרבה יותר כיף, או נגיד טלסקופ, אתם מציעים טלסקופ לעיר. אתם מביאים גן אסטרונומיה. אין בעיה. הרעיון הוא בעצם שכל מה שאתם רוצים, תביאו איתכם. תביאו שאתם תעשו את זה. העניין הוא גם שברגע שאתה מחנה, הרבה יותר קל להסתגל לשטח. מרכזים משאבים ביחד. מישהו אחד קונה את המזון, מישהו אחד קונה את המים, מישהו אחד מביא את הצל ופורס אותו. ויש הרבה מאוד עטבות לצורה כזאת משותפת של מגורים משותפים. וזה גם הופך את החוויה לפחות אינדיבידואלית ויותר קהילתית. עכשיו, מה שאנחנו רוצים ממכם, בשביל בעצם שהדבר הזה יקרה, הוא להגיש לנו טופס. כן, אני יודע שכולם מבקשים מכם טפסים, אבל מה שחשוב מאוד בטופס הזה הוא לגרום למחנה שלכם להיות חלק פעיל בתוך העיר. זאת אומרת שאם אתם עושים מדיטציה בשמונה בבוקר כל בוקר, אז אתם מגישים לנו את זה בטופס, ואנחנו מכניסים את זה לתוך הלוז של האירועים. אז כולם, כל האנשים שמגיעים לאירוע, הם באים ורואים. לא רק זה, גם תקבלו מיקום הרבה יותר טוב בתוך העיר עצמה. וזהו. אני מקווה שעניתי על כל השאלות. אני הייתי מנקי, ואתם הייתם אתם.